שלום רב, כאן שרית גבאי, יחסי ציבור ומדיה חברתית. היום אני מעוניינת לספר לכם על עולם הבלוגרים, או בכינויו המקצועי הבלוגוספירה. אז מיהו הבלוגר ולמה כדאי לכם העסקים להשתמש בו על מנת לקדם את המוצרים והמותגים שלכם ברשת? הבלוגר נחשב למוביל דעה באינטרנט שמנהל יומן רשת דיגיטלי. באתרים כמו תפוז, סלונה, אונלייף, וורדפרס, בלוגר ועוד. הבלוגר מתנסה במוצרים שלכם וחווה את דעתו האישית והאינדיבידואלית על המוצר שנשלח אליו, או שהוא נחשף אליו באירוע השקה. לאחר מכן הוא מעלה רשומה מקצועית לבלוג האישי שלו ברשת. אז מה היתרונות של הבלוגר? 1. חשיפה תקשורתית ברשת והגברת הנפח התקשורתי של המוצרים שלכם. 2. הגברת מסרים חיוביים על המוצרים החדשים שלכם ברשת. 3. חוות דעתו של הבלוגר מתפרשת כאמינה ומקצועית. 4. שיתוף ושיווק של התכנים של המוצרים שלכם ברשתות החברתיות, וחשיפה לקהלים חדשים. אשמח להציע לבית העסק שלכם פעילות בלוגרים ממוקדת, ואתם מוזמנים כמובן לשלוח לי מייל ואשלח לכם הצעה אטרקטיבית. נשתמע!